וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום רביעי, אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל ענייני היום. בהמשך יתארחו כאן יאיה פינק ואלעד מלכה לדיבייט סוער על שאר העניינים, אבל אנחנו פותחים עם הדיווחים. משרד הבריאות מפרסם לראשונה נתונים על חולי קורונה מחוסנים ולא מחוסנים שמתו כתוצאה מסיבוכי המגפה. 78% מ-935 הנפטרים בפברואר לא התחסנו כלל או שהתחסנו במנה אחת בלבד. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. עוד איתות או מסר חריף של משרד הבריאות שקורא לאנשים ללכת להתחסן. כן, שלום, ערב טוב. על פי הנתונים, כמו שהצגת, רוב הנפטרים, חלק ניכר מהנפטרים בחודש פברואר מקורונה, לא חוסנו, בטח לא בשתי המנות של החיסון, או אם תרצי לא הספיקו להתחסן. וזה עוד מסר שמדבר ממש בעד עצמו, כמה חיסון מציל חיים. כן, כשמשרד הבריאות גם קורא למחלימים מקורונה להתחסן, וצריך לומר שהחיסון בעצם משמש סוג של מנת דחף למחלימים, הוא יוצר גירוי נוסף למערכת החיסון ליצירת עוד נוגדנים, נכון? נכון, הערכה היא שאחרי כמה חודשים צריך תוספת של חיסון או התחסנות או נוגדנים כדי לחזק את היכולת של הגוף לעמוד מול הנגיף. כן, אז רוצים באמת שגם הם ילכו להתחסן, וחייבים לומר, יש עדיין מיליון איש מעל גיל 16 שלא התחסנו. נכון, וזאת אחת הבעיות היום בישראל, למרות שיש מספיק חיסונים לכולם, עדיין לא כולם הגיעו להתחסן, כמו שציינת, זה מאות אלפי ישראלים עוד לא התחסנו, ואני חושב שיש פה צורך קריטי להמשיך ביתר סט בהסברה. יודעים לנטר, יודעים לומר מי לא התחסן, איפה, באיזה אזורים יותר, באיזה אזורים פחות? כן, בוא נגיד שלפי כל הנתונים של משרד הבריאות וגם הנתונים של ממש מערכת הבריאות, קופות החולים ובתי החולים, יש נטייה מצערת ידועה, אבל היא מתמשכת באוכלוסייה הערבית הישראלית פחות להתחסן. זה בולט מאוד בכל היישובים, וזה גם בולט לצערנו בצוותים הרפואיים שהם ערבים ישראלים בבתי החולים ובקופות החולים. באוכלוסייה הערבית הישראלית זה עוד יותר בולט, או הכי בולט, או הכי קשה בקרב האוכלוסייה הבדואית. כן, כשבמקביל אנחנו גם רואים את העלייה בתחלואה, היה זינוק מאוד גדול בתחלואה בקרב המגזר הערבי. נכון, ואחת ההסברים או השערות של משרד הבריאות שהעלייה הזאת היא גם בגלל, לא רק הנטייה פחות להתחסן ושיעורים גבוהים מאוד של לא מתחסנים באוכלוסייה הערבית, וזה עלול להשפיע על כולנו, לכן זה קריטי כמובן שהם יתחסנו בשביל עצמם ובשביל כולם. כן, צריך באמת לתת את הדעת על המגזר הערבי. בינתיים גם בגנים בלגן, 121 גני ילדים נסגרו ביממה האחרונה בגלל חשיפות לחולי קורונה. נכון, וזה למעשה היה צפוי כשיש אחוז גבוה ומשתנה בין מגזרי החינוך, כללי, ממלכתי דתי, חרדי, ערבי, אבל בין 20-40% מהמורים והצוותים החינוכיים לא התחסנו, וגם כאן יש בעיה קשה שלא הצליחו להתמודד איתה עדיין גם לא משרד החינוך וגם לא ממש משרד המשפטים והממשלה, כולל היכולת לכפות חיסון, לא במובן של להכריח לקבל את החיסון, אבל לחייב מי שלא מתחסן לא להגיע ללמד. כן, בהחלט. ואם חשבנו שבתי הקפה והמסעדות ייפתחו ביום ראשון, פרופסור נחמן אש אומר היום שייתכן שנמצא את עצמנו בסגר נוסף לפני הבחירות. עד כמה זה ריאלי? אני חושב שסגר רביעי לפני בחירות הוא לא ריאלי, ובוא נגיד את האמת, גם פוליטית הוא לא ריאלי לעשות סגר לפני בחירות, אבל אני חושב שבזה פרופסור אש מעוטט, ולא בפעם הראשונה השבוע, שהפתיחה ביום ראשון, גם אם היא חלקה הייתה מתוכננת מהצעדים שמשרד הבריאות תכנן מלכתחילה, היא מוקדמת מדי, מועצת מדי ומסוכנת מדי במצב שבו יש אלפי חולים חדשים ביום. כן, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. תודה, ליטל, ערב טוב.
עכשיו לעניין הבא, בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג החליט לפתוח היום בחקירה הפלילית נגד מדינת ישראל על פשעי מלחמה ביהודה ושומרון וברצועת עזה. פרשננו לענייני ערבים, ברוך ידיד, שלום ערב טוב. שלום איתן, ערב טוב. כן, אז בתחילה שמענו איומים, עכשיו זה הצהרה של ממש, נפתחת חקירה. נכון, זהו צעד דרמטי למדי, כאשר היום מודיעה חתו בן אסודה, התובעת בבית הדין הבינלאומי בהאג, על כוונתה לפתוח בחקירה רשמית. אם אתם זוכרים, לפני כחודש, בתחילת פברואר, קבע בית הדין הבינלאומי בהאג, שניתן על פי אמנת רומא לראות בפלסטין כמדינה, ולכן ניתן לחקור בפשעי מלחמה. כעת אומר בית הדין הבינלאומי, אנחנו מתכוונים לפתוח בחקירה רשמית, מסגרת הזמן שהחקירה יכולה להתבצע בתוכה היא מאז ה-13 ביוני 2014, קצת לפני תחילת מבצע חומת מגן. כאשר הפלסטינים מדברים על בית הדין הבינלאומי בהאג ומגדירים את פשעי המלחמה, הם מתייחסים הן לפעולות צה"ל במסגרת חומת מבצע צוק איתן, והן כל מה שכרוך במפעל ההתנחלויות. את שני הנושאים האלה כעת מבקש בית הדין הבינלאומי לחקור. צריך לומר שבית הדין הבינלאומי דן מזה 5 שנים, מאז שהצטרפה הרשות הפלסטינית להיות חברה בו, במסמכים ובניירות. משרד החוץ הפלסטיני דחף, סייב עריקת שבינתיים מת מהקורונה, עשה מאמץ אדיר כדי לשכנע את בית הדין הבינלאומי, ואכן הם ברגע זה הפלסטינים מסמנים וי גדול מאוד, הצלחה משמעותית. צריך לומר שגם הרשות מברכת, משרד החוץ הפלסטיני אומר, זהו חלק ממסע הרדיפה שלנו אחר הצדק והטלת האחריות, אבל יותר מעניין את התגובה של חמאס. חמאס אומר, באמצעות הדובר חזן קאסם, חמאס אומרת, זוהי הוכחה שההתנגדות המוקאומה היא פעולה לגיטימית חוקית, מעוגנת בחוקים הבינלאומיים, ולכן כל פעולותינו נגד הכיבוש הן פעולות לגיטימיות. כן. נכון, הרשות הפלסטינית איננה מדינה, אבל בכל זאת אומרת בן אסודה, שגם לאחר שאינה בתקדימים ובאמנת רומא, הרי שאפילו הסכמי אוסלו לא סותרים את סמכותו של בית הדין הבינלאומי לדון כעת בפשעי המלחמה. כמו שאמרנו, הישג גדול מאוד לפלסטינים, זהו חלק ממה שמכונה האינטיפאדה המדינית של אבו מאזן, כן. בשונה מהאינטיפאדה המזוינת, אבל גם באינטיפאדה המדינית הזו, אבו מאזן מסמן הצלחה רבה. ובכל זאת אומרים כעת ברמאללה, ומה יקרה, שהרי בית הדין הבינלאומי רשאי גם לחקור גם את הרשות, גם את החמאס, את הארגונים, מה יקרה אם בקרוב החמאס תהיה חלק מהשלטון הפלסטיני, מהממשלה, שהרי הם הולכים לבחירות? ככל שאנחנו מבינים, היא תינתן עדיפות רבה מאוד לכך שתיפתח חקירה נגד ישראל, כן. ומי שצריך לשלם מחיר מהצד הפלסטיני, שישלם. כן, איך כל פעם, במקום לתקוף את הפלסטינים שתומכים בטרור, תוקפים את ישראל, שמושיטה את ידה לשלום, פשוט מכעיס. ברוך ידיד, תודה רבה. תודה. בבקשה, לראות. 20 ימים לבחירות, אמש לא הייתה נחת ללא מעט מפלגות עם הסקרים הפוליטיים, ביניהן יהדות התורה ומרץ. על אלה ביטון רוזן כתבנו, האם יש לחץ במפלגות האלה? כן, אז ללא ספק אנחנו יכולים להגיד בוודאות שיש לחץ מאוד גדול. אנחנו ככה משוחחים בימים האחרונים, כאשר התפרסמו לא מעט סקרים עם כל אותן מפלגות שסובבות את אחוז החסימה. מלבד הציונות הדתית, אנחנו באמת יכולים להגיד שהם מביעים דאגה גדולה, מכבש הלחצים שמופעל על בני גנץ, שמבחינתו אומר, אני כבר יכול לראות את 5 מנדטים, בסקרים מסוימים אפילו 6, אני רגוע. לעומת זאת, במרץ מרגיש שהם באמת נמצאים בבעיה קשה. אותה מפלגה שבמשך שנים רגילה להיות בתוך הכנסת 4-5 מנדטים, הפעם מרגישה שדווקא הסכנה שלה זה לא מפלגות השמאל מרכז, זה דווקא עוד מפלגת שמאל, מפלגת העבודה, שהפעם ביחד עם אבתיסאם מראענה, ביחד עם נציגי השמאל המובהק, ושיגידו אפילו נושקים לשמאל הקיצוני, הם נמצאים בבעיה ויש להם תחרות ישירה על המצביעים מהשמאל הפוליטי. כן, שאפשר להניח שמרץ עכשיו ינסו לתקוף את המצביעים של מפלגת העבודה, ויהדות התורה ינסו לטפל בזליגה הזו לציונות הדתית בעצם. כן, בדיוק. אז האמת שמרץ כרגע מחכים באמת
לראות איך מתפתחת המערכת הזאת בשבועות הבאים, כי למעשה זה נשק יום הדין. אם מרץ תוקפת את מפלגת העבודה, היא מבחינתם מוציאה את נשק יום הדין, מבחינתם להכריז על פרישה, זה לא בלקסיקון, הם הולכים עד הסוף. מקרב הציונות הדתית ויהדות התורה, כאן המצב הוא מעט מסתבך. כאשר הציונות הדתית הייתה ביחד עם ימינה, ביחד עם נפתלי בנט, הרבה מאוד מהמצביעים שהיו רגילים להצביע למפד"ל לשעבר, לאיחוד הלאומי, הלכו באמת ליהדות התורה, שם היא מפלגה דתית, מפלגה אמונית מובהקת. כאשר הציונות הדתית למעשה הלכה לדרך עצמאית, אז מעט מאותם מצביעים חוזרים אליה, ובאמת אנחנו רואים כרגע את יהדות התורה פתאום יורדת לאזור השישה מנדטים, כן. ועל כן הם בקמפיין שלהם כרגע אומרים, אנחנו דתיים, יהודים, חרדים, ומתגאים בזה. כן, ומשם נעבור לליכוד, אם עד עכשיו היה שקט יחסי מגזרתו של נתניהו בגזרת הקמפיין, היום ייפתח הקמפיין הפוליטי הרשמי של הליכוד, באירוע בבנייני האומה למחוסנים בלבד. נכון מאוד, חשוב רק להדגיש, כי היה על זה לא מעט ביקורת, בקהל צפויים להיות שרים, חברי כנסת של הליכוד, ומשהו כמו חמישה ראשי ערים סך הכל, כמובן שכולם לאחר חיסון ראשון ושני או מחלימים, הקהל ממש לא הולך להיות גדוש באנשים. על פי מה שאנחנו כרגע מקבלים ומדווחים, ראש הממשלה צפוי לשאת את הנאום שלו בשידור חי סביב השעה 7. בנאום הזה הוא צפוי להגיד שוב ושוב, זה או אני או יאיר לפיד, מתקפה חזקה בכל הכוח כפי שמקורביו הגדירו אותה, כנגד אדם אחד, יאיר לפיד. כן, הוא סוג של עושה גם את הקמפיין בשביל לפיד, הלל ביטון רוזן. תודה רבה. תודה. הכרעת בגץ לאשר גיורים רפורמיים וקונסרבטיביים בישראל פתחה מסכת קרבות בין הציבור החרדי לציבור הדתי-לאומי. אמש שהאשים הרב דרוקמן את הנציגים החרדים בכנסת, היום מותקף הרב דרוקמן על ידי זקן רבני חב"ד אקסלרוד. קובי בורשטיין, כתבנו לענייני חרדים, מה קורה שם? ערב טוב ליטן, נכון מאוד. זקן רבני חב"ד בישראל, הרב גדליהו אקסלרוד, הוציא מכתב חריף שבו הוא מאשים את ה, בעצם בכאוס הזה, בכאוס של בגץ, את רבני הציונות הדתית, דייני הציונות הדתית, ובראשם זקן רבני הציונות הדתית, הרב דרוקמן. במכתב הוא מכנה את בתי הדין האלה, בתי דין סיתוניים, הוא טוען שהם הכשירו אלפי נוכרים ונוכריות, גירו אלפי נוכרים ונוכריות שנשארים כאלה גם לאחר הגיור, ומציין שעשרות הדיינים הללו מרביתם ככולם בוגרי ישיבות הציונות הדתית. בהמשך הוא עובר לתקוף חזיתית את הרב דרוקמן ומזכיר את העובדה שהוא קיבל פרס ישראל על מה שהוא מקנה הכנסת 50,000 גיורים מזויפים לתוך כלל ישראל. נציין, כמו שאמרת, שרק אתמול הרב דרוקמן בראיון לערוץ 7 תקף את החרדים דווקא באשמת הכאוס הזה. לדבריו, החרדים ישבו בממשלה שלא עשתה דבר בשביל למנוע את זה. המדינה ביקשה דחייה והחרדים ישבו בממשלה הזאת במקום לטפל בבעיה. הוא הוסיף שהבעיה הזאת נובעת מפסיקה שהגישו החרדים לפני חמש, מעתירה שהגישו החרדים לפני חמש שנים להכרה בבתי דין פרטיים, מה שהוביל עכשיו לפסיקת בגץ. כן, מעניין. במקום לתקוף החוצה, הם תוקפים פנימה. מעניין מאוד. קובי, תודה רבה. מבצע החיסונים לפועלים הפלסטינים יוצא לדרך, והחל מיום ראשון הקרוב יחוסנו כ-200,000 פועלים פלסטינים בחיסוני מודרנה. שלום וערב טוב לכתבנו הצבאי קובי פינקלר. שלום וערב טוב גם לך. מבצע חיסונים לפועלים הפלסטינים, כל אלו שמחזיקים ברישיון עבודה בישראל. מדינת ישראל החליטה דרך רשות המעברים ודרך המינהל האזרחי, וכמובן באישור שר הביטחון וכל הגורמים המדיניים, לחסן כ-200,000 פועלים פלסטינאים שעובדים בישראל בדרך קבע, עם כל האישורים הרשמיים, מתוך רצון וכוונה שלא לסכן את האוכלוסייה שאיתה הם באים במגע. מדובר בחיסונים על ידי חברת מודרנה, חיסונים שיינתנו על ידי מגן דוד אדום. התחילה חשבו לתת את זה לחברה פרטית, אבל החליטו לרדת מהנושא הזה, גם לא חיילי צה"ל, לא הם אלא שחסנו את הפועלים הפלסטינאים, אלא מגן דוד אדום יעשה זה בשמונה מעברים, כמו מעבר רחל, כמו מעבר נתיב הלמדי, ומעברים נוספים ברחבי יהודה ושומרון, וכמו כן, בארבעה מרכזים שבהם ישנם ריכוז גבוה מאוד של פועלים פלסטינאים, שדרכם הם עוברים לישראל, דרך המעברים הללו,
והכוונה היא שתוך פרק זמן של עד 3 שבועות, גם המנה הראשונה שתתחיל כבר ביום ראשון להינתן, וגם המנה השנייה לאחר מכן, היא זו שתביא לפעילות מואצת ומוצלחת מבחינתם של כל קברניטי המחשבות בנושא הזה לתוצאות טובות באשר לנושא הזה. אם כן, מחר פיילוט ראשון, וביום ראשון יתחיל החיסון עצמו לכל הפועלים הפלסטינאים. תודה רבה לך, קובי. מדיניות מתן דמי האבטלה והחלט ללא חובת התייצבות בשירות התעסוקה אמורה להסתיים בסוף חודש יוני השנה. מתקיימים כרגע דיונים ערים סביב הנושא הזה, וזה עשוי להשפיע על צעדי המובטלים ואלו שבחלט כבר עכשיו. ארז סדוק, פרשננו הכלכלי, מה בוחנים בדיוק? מה האפשרויות שעומדות בפני הממשלה והאוצר? כן, אז בעיקר המגזר העסקי מדבר פחות על גזרים ויותר על מקלות, על איך מפחיתים את הנושא הזה. צריך להגיד בצורה מדורגת, לא לחתוך מיד בראשון ביולי את כל דמי החלט והאבטלה ולהשאיר את האנשים בלי כלום, אלא להוריד, החל מהצעות של לשכת יועצי המס, להוריד את זה ב-20% כל חודש באופן קבוע, עד שזה יתפוגג, או הצעות אחרות, להוריד את זה לפי התקדמות במדדי התעסוקה השונים. מדברים כמובן גם על החזרת חובת ההתייצבות או חובת הדיווח, ומי שמסרב למקום עבודה אז כמובן יבטלו לו את דמי אבטלה מיידית. צריך להגיד שדווקא שר האוצר לא אוהב את המקלות האלה, הוא יותר מדבר על גזרים, הוא יותר מדבר על תמריצים, בין אם תמריצים לעובדים לחזור ולמקומות העבודה, לתת להם תוספת מעבר לדמי אבטלה או החלט, ותמריצים למעסיקים עצמם, כדי שגם מי שלא חושב להעסיק יותר, אלא מסתפק במה שיש, יהיו לו תמריצים להעסיק. צריך להגיד שהבעיה העיקרית פה היא פוליטית. התוכנית הכלכלית, אנחנו יודעים שהיא תקועה, יש לנו בחירות במרץ, כן. בסוף מרץ אנחנו מדברים על משהו שקורה בסוף יוני, זאת אומרת, באפריל מאי כבר צריך לקבל החלטות בנושא, כנראה שעדיין הממשלה הנוכחית תקבל את ההחלטות, תתקל בבעיות משפטיות, לא יהיה פשוט הסיפור הזה. כן, תודה רבה לך ארז, תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יחכו לכם כאן שניים משמאל ומימין, יאיה פינק ואלעד מלכה, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרפים אליי לחלק הפרשני, איש השמאל, יאיה פינק, מנכ"ל דרכנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב. וחבר מועצת העיר ירושלים, אלעד מלכה, מה שלומכם? ערב מעולה. איך הסמי חזרה לשגרה? עוד מוקדם לקרוא לזה ככה, עוד לא הכנו את השגרה החדשה. כבר בחרתם איזה בית קפה לשבת בו ביום ראשון? ביוקנעם, אני גר ביוקנעם עכשיו, אין הרבה בתי קפה שם, אז אני פטור מהבעיה הזאת, אבל נמצא משהו. כן, אוקיי, יאללה, אז בואו נתחיל עם העניין הבא. יותר משליש מעובדי ההוראה לא קיבלו את החיסון הראשון לקורונה. יותר מחצי לא קיבלו את הזריקה השנייה. המצב הזה, שהוא שערוריה לאומית בעיניי, גורם לשני דברים. גורם גם לאנשים צעירים שלא יכולים להגן על עצמם, להלן התלמידים, לחלות בקורונה, וגם לבידודים של כיתות שלמות ולפעמים בתי ספר שלמים, בגלל איש צוות שבחר שלא להתחסן ונמצא מאומת לקורונה. כן, אז 350 גני ילדים סגורים בגלל חשיפה לנדבקים בקורונה. בינתיים ההורים מתעוננים שאין להם שום דרך לדעת אם הגננת או המורה יתחסן או לא יתחסן. עמדתכם? אני אתחיל. אני חושב שזה לא סביר שמסכנים ככה חיים של ילדים. בסוף כתוב ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ואני חושב שצריך למצוא פתרון לזה, ואולי לאפשר רק ל... מורים וגננות שהתחסנו להגיע כרגע לגנים, כי נראה לי זה ככה הבסיס של הבסיס לשמור על החיים של הילדים של כן, כולנו. כן, שאלה איפה עובר הגבול בין הפלישה לזכות שלהם לא להתחסן, כל הזמן יש את הדילמה הזו, מה עושים בעניין? לא צריך, אני לא בעד לכפות עליהם חיסון, אבל אני כן בעד שמי שלא מתחסן, ובמיוחד אם הוא במגע עם אוכלוסיות של ילדים, של מבוגרים, בבתי חולים, כן.
שלא יגיע לעבוד בתקופה הזאת, זה פשוט סכנת נפשות. כן, אלעד, אפשר לומר שדי צפינו את זה, כלומר, ראינו גם בפתיחה הקודמת של בתי הספר, את העלייה המטורפת בתחלואה, את בתי הספר שנסגרו, בעיקר כאן בירושלים, מה אתה חושב על הסוגיה הזו? אכן, הכתובת הייתה על הקיר, זה היה ברור לכל שברגע שתיפתח מערכת החינוך, נראה עלייה בתחלואה, בעיקר אצל ילדים שלא יכולים להתחסן. אני מסכים לחלוטין, אגב, עם העובדה שצריכים א', לדרוש ולוודא הורים שמתחסנים ואנשי צוות שמתחסנים כתנאי כניסה לגן כדי להגן ולשמור על הילדים הללו. אנחנו רואים היום גם עלייה בסימנים שאולי אפילו ארוכי טווח וסימנים קשים אצל ילדים, כנראה המוטציות החדשות. במקום לקחת את הסיכון הזה, עכשיו התפקיד שלנו בהפוך על הפוך זה להגן על הילדים. הם לא הכי מוגנים כמו שחשבנו בהתחלה. ולכן אני מצטרף לחלוטין לדרישה של יאיר מקודם, לחסן גם אנשי צוות, לדרוש מהם לדעת מי מחוסן, מי לא מחוסן. אגב, בעיניי כנ"ל גם לגבי ההורים. אם יש אשת צוות, גננת או סייעת או מורה שלא יכולים להתחסן ומסתכנים כי ילד שמגיע עם משפחה שההורים בה לא התחסנו, מגיע לשם, זו בעיה לא פחות משמעותית. כן, אוקיי, אז יש לנו הסכמה בעניין הזה, בואו נעבור לעניין הבא. אנו התאחדות האטרקציות הזדעזענו לשמוע שהחל מיום ראשון אנחנו נוכל לפתוח את הפעילות שלנו בעסקים שלנו תחת התו הירוק. לא יעלה על הדעת שעסקים שמושתתים על פעילות עם ילדים ומשפחות יפעלו בכזו אפליה, לנוכח העובדה שלפני כשבועיים פתחו את המוזיאונים, את מרכזי המסחר ואת אתרי הטבע הפתוחים תחת התו הסגול. אנחנו דורשים ממשרד התיירות וממשרד הבריאות להתעשת על עצמם ולהביא את זה לכך שאנחנו נוכל לפתוח את העסקים שלנו בצורה בריאה ותקינה תחת התו הסגול. כן, אז הפעימה השלישית של היציאה מהסגר תצא לדרך ביום ראשון הקרוב, אבל בעלי אטרקציות שחיכו חודשים ארוכים לפתיחה הזאת טוענים כי פעילות במתווה התו הירוק שמאפשרת בעצם רק למחוסנים ולמחלימים להיכנס למתחמים, פוגעת להם בפרנסה זאת, כי מפני שילדים עד גיל 16 שמהווים בעצם נתח גדול מקהל הלקוחות שלהם טרם קיבלו אישור להתחסן. מה אתם חושבים? האמת שלהביא את זה רגע אחרי שדיברנו על מערכת החינוך והילדים שם, זה בעיניי מראה את החלואים של ההתנהלות הפוליטית והחברתית בישראל. דמה. במקום שבעלי עסקים והאטרקציות יבינו שאם עכשיו נכניס את הילדים האלה למתחמים הללו, אנחנו נגביר את החלואה יותר, יכולים לבוא ולהגיד, אוקיי, אנחנו מבינים, יש פה איזושהי מגבלה כרגע על הפעלה, אנחנו לא רוצים להאיץ פתיחה גם למען הבריאות שלהם, וגם אם נאיץ את הפתיחה, יסגרו אותנו עוד מעט, ואנחנו לא רוצים להגיע לשם. במקום להגיד את זה, כל אחד לוחץ ולוחץ, תפתחו ותפתחו, ומייצרים איזשהו מצג, כאילו מי שסוגר הוא אויב הציבור, הוא איש צר ואויב. ולצערי, זה המצב. אז מה באמת אתה אומר לאותם הורים שאומרים לך, אבל הקניונים פתוחים, ובתי הספר פתוחים, ולמה הילדים יכולים להיכנס לשם ואלינו לא? האמת שעיוות אחד לא מצדיק עיוות אחר. גם לגבי הקניונים, אני חושב שזה לא נכון שהוא פועל לפי התו הסגול, ולא לפי התו הירוק, כלומר, שמחוסנים ייכנסו, שמחלימים ייכנסו, לא נראה לי נכון להכניס כל אחד ואחת לשם בסיטואציה הזו, וזה ששם יש איזשהו עיוות שנובע, אני לא יודע ממה לצערי הרב, לא מצדיק עיוות גם במקומות אחרים. יאיה? אני חושב שבעיקר המשבר הזה לא מנוהל. כמעט כל מקום שניקח, זה לא ברור מי מנהל כאן את העסק. פותחים דברים, סוגרים דברים, לא ברור יום אחרי, מחכים כמה שעות לפני פורים כדי להחליט, פורים הפתיע אותנו על משהו, לא יודע, לי זה נראה שכל העסק הזה לא מנוהל. אבל תשמע, מצד אחד, כל הזמן מפעילים לחץ על הממשלה, לפתוח, לפתוח, לפתוח. מהצד השני, ראינו מה קרה כשפתחו את גני הילדים, את בתי הספר, כל הזמן צריכים להלך על התפר הזה שבין לשמור לאנשים על הפרנסה ולשמור על מצב התחלואה שיישאר נמוך. אבל קודם כל, אנחנו המדינה שהייתה בה הכי הרבה ימי סגר בעולם המערבי, ואני חושב שזה אומר שאנחנו, כן, הממשלה עשתה הרבה מאוד פעולות כדי לשמור. אני לא חושבת אגב, אני רואה מה קורה כרגע באנגליה, לא יוצאים שם מהסגר. אני מכיר נתון שאנחנו המדינה עם הכי הרבה ימי, עם הכי הרבה ימי סגר. אבל גם אם אנחנו מדורגים בהכי עליונים בעולם, אני חושב שיש פה משהו שהוא לא מנוהל. כמעט כל דבר, מישהו שרוצה לצאת מחול, עוד לא בודקים אנשים שחוזרים מחול שנה אחרי הקורונה. לא, כבר יש בדיקות. כבר יש בדיקות, וצריכים להראות אין בדיקת חובה לכל מי שעובר בנתב"ג, ככל הידוע לי, לפחות עד לפני בטח כמה ימים. הכניסו את החובה הזו, אתה צריך להראות בדיקת קורונה 72 שעות לפני החזרה נכון, לארץ. נכון, אבל אתה יכול גם לבדוק את זה בכניסה לארץ, ואתה יכול לחייב אנשים, ואנשים הולכים למלונית ומוציאים אותם.
לי מרגיש שכל העניין הזה פה לא, לא מנוהל כמו שצריך. השאלה באמת איפה עובר הגבול בין לאפשר לאנשים לחזור לעבודה לאור מצב החיסונים, לאור העובדה שאחוז יפה מאוד מאזרחי ישראל כבר התחסנו, 5 מיליון איש, איפה למה לא לפתוח את הכל לטובת מי שמחוסן? כל מי שיש לו דרכון ירוק. פשוט לפתוח הכל, וכל מי שמחליט לא להתחסן. הבעיה כאן היא באמת הילדים. איך מכניסים ילדים למקומות סגורים בלי שיש להם אפשרות כרגע להתחסן. בסדר, אז כרגע הילדים... נכון, אז כרגע את הילדים לא צריך להכניס, אבל יש הרבה מאוד פעילויות שאפשר לעשות בלי זה, ואני חושב שברגע שיש כללים ברורים, גם אם הכללים הם קשים, אבל הם ברורים, אז אנשים מאמינים במה שאומרים להם. ברגע שיד ימין לא יודעת מה יד שמאל עושה, זה פוגע באמון הציבורי. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. אנחנו רואים עלייה מאוד משמעותית בתחלואה בחברה הערבית, גם מספר המאומתים החדשים מדי יום לאחרונה, וגם מתוך החולים הקשים אחוז החולים מהחברה הערבית, וגם אנשים יותר צעירים. כל העניין הזה נובע בעיקר משני דברים. לנו כחברה ערבית יש פחות מתחסנים, פער מאוד גדול בין מה שקורה בחברה הערבית לבין מה שקורה בחברה הכללית, ודבר נוסף זה בעצם שאנחנו פחות ופחות שומרים על הנחיות. כן, אז עלייה מדהיגה בתחלואה ברשימת היישובים האדומים, ערים ערביות גדולות, נצרת, אום אל-פחם, רהט, ואומר מנהל בית החולים הצרפתי בנצרת, מביע חשש בעצם מהשאננות בחברה הערבית, למה הם לא הולכים להתחסן? תראה, אני חושב שהקורונה הביאה למצב שבעצם כל תחלואי החברה הישראלית צפים למעלה, ואם אתה לא משקיע בחברה החרדית ובחברה הערבית בשגרה וביום-יום, אז האמון שם במוסדות המדינה, אני מניח, הנגישות שלהם למידע, יכול להיות שאפילו הפייק ניוז שם יותר גדול. אבל הייתה השקעה מטורפת בתקופה הזו של הקורונה, ראינו את פיקוד העורף נכנס לערים חרדיות ונכנס לערים ערביות ונכנס למשולש ועובד בצמידות לעיריות ברשויות ערביות שבימים בשגרה לא היה בכלל שיתוף פעולה בין צהל לבין הרשויות, והנה, וזה עדיין לא עוזר. נכון, אני חושב שזה מבורך, אבל שוב, אנחנו רואים גם בחברה הערבית וגם בחברה החרדית תחלואים של עשרות שנים. וברגע שיש את הקורונה שבעצם מציפה הכל, את רואה שהמקומות הכי חלשים בחברה הישראלית, בין אם זה בחברה החרדית ובין אם זה בחברה הערבית, אז את רואה אותם צפים כלפי מעלה. יש שם הרבה מאוד אי אמון לדעתי במוסדות המדינה, בממשלה, בלבוא ולהתחסן, שאני, תדעת, לא מבין למה, כי זה מציל חיים. אבל בסוף אני חושב שזה יושב על הרבה מאוד שנים של אפליה, של אי שוויון, של חוסר צדק, שזה צף בקורונה. כן, אלעד, אולי יש הרבה פחות פחד שם במגזר הערבי. אני זוכרת שראש עיריית טייבה אמר ממש בסגר הראשון, אותם אנשים שלא מפחדים מירי של כדורי גומי באינטיפאדה, גם לא מפחדים מהקורונה, וכמה קשה לו לדבר עם הציבור שלו, עם הציבור הערבי. אני לא יודע אם לא לפחד מירי באינטיפאדה זה הקבלה, בשום דרך שהיא. אבל אני כן אגיד גם טיפה מהניסיון שלנו בירושלים. קודם כל, כן, יש פחות פחד. גם המגזר החרדי וגם המגזר הערבי, זה נובע לא מעט מזה, אלו שני מגזרים, ילודה גבוהה, אוכלוסייה צעירה שאנחנו יודעים היום, שהיא נפגעת פחות מהנגיף הזה. ובקרב הרבה מאוד אנשים, אני לפחות מכיר גם במזרח ירושלים וגם בחברה החרדית, אומרים, בסדר, אז נהיה חולים, ביג דיל, לא קרה אסון. אז אכן יש פחות פחד, זה נקודה אחת. הנקודה השנייה שאני ארצה לבוא ולומר אותה, יש חשש גדול מאוד, ואני לא מדבר על החברה הערבית, אני מדבר עלינו, על שאר החברה. יש חשש לבוא, להסתכל בעיניים, להפעיל סנקציה איפה שצריך, לתת תמריצים איפה שצריך, בתוך המגזר הערבי, אנחנו חוששים מזה. ובמגזר החרדי. וגם המגזר החרדי. המגזר החרדי זה עוד נובע מאיזשהו לחץ פוליטי של נבחרי הציבור שלו. למה? התמריצים האלה של דרכון ירוק ותו ירוק, ואפשרות להיכנס למקומות ולהופעות, זה לא תמריץ מספיק טוב? אני אהיה בוטה. תו ירוק הוא רלוונטי במקומות שבהם אכפו הנחיות. שאסרו התקהלויות ואסרו התקהלויות. פטור מבידוד לשווים מחול, רק זה שווה ללכת. מעולה, במקומות שאכפו את זה, במקומות שלא אכפו את זה, ומראש לא הייתה משמעת של זה, ולכן לצערי הרב גם ראינו את החלואה גבוהה לפני כן, זה לא תמריץ מספיק טוב. צריך גם לדעת לבוא ולשים סנקציה על הסיפור הזה. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. מדינת ישראל נמצאת תחת התקפה הערב. בית הדין הבינלאומי המוטה בהג קיבל החלטה שהיא תמצית האנטישמיות ותמצית הצביעות. הוא קבע שחיילינו הגיבורים והמוסרים
שנלחמים נגד הטרוריסטים האכזריים ביותר עלי האדמות, דווקא הם פושעי מלחמה. הוא קבע שכשאנחנו בונים בית בבירתנו הנצחית ירושלים, זה פשע מלחמה. בית הדין שהוקם כדי למנוע הישנות של הזוועות שהנאצים חוללו נגד העם היהודי, פונה עכשיו נגד מדינתו של העם היהודי. כן, מה שנקרא, תראו מופתעים, הם לא תוקפים את הפלסטינים חלילה שמשלמים לאנשים שילכו לרצוח יהודים, לא, בוא נתקוף את ישראל ונפתח בחקירה נגד פשעי מלחמה. עמדתכם? צריך לומר בצורה הברורה ביותר, זה לא בית דין לצדק, זה בית דין לפוליטיקה, זה בית דין ליחסים בינלאומיים, זה בית דין עם אג'נדה מאוד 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 ברורה ומוטה, רק חיכה להזדמנות, כן, לפני 5 שנים הצטרפה הרשות הפלסטינית כמשקיפה בארגון, התחילה להגיש תלונות וצביעות, ולקח להם זמן והם הצליחו להגיע לזה. בגדול, זה הזמן למדינת ישראל לשים את כל מה שהיא צברה בשנים האחרונות, והיא צברה לא מעט. נתניהו הוביל לא מעט הישגים ברמה הבינלאומית, בקשרים חדשים, בפיתוח כלכלי עם מדינות אחרות, בהסכמי אברהם. זה הזמן לשים את הכל חזק מאוד על השולחן בזירה הבינלאומית, כדי לעצור את זה מה שיותר מהר, כי אסור לדבר הזה להיות כדור שלג שמתחיל להתגלגל. יאיה? קודם כל אני חושב שזאת החלטה צבועה. ואני חושב שזה שמחליטים לחקור, אם אני זוכר נכון, מה-13 ביוני, הרי מה קרה יום לפני ה-13 ביוני 2014, לדעתי, היה את החטיפה של שלושת הנערים שרצחו אותם בדם קר, מחבלים אכזריים, ומחליטים לחקור מיום אחרי, אז נראה לי החלטה צבועה. כן. ואחרי שאמרתי את זה, נראה לי שאחד מראשי הממשלה שלנו אמר שלא חשוב מה יגידו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים, נרצה או לא נרצה. יש כאן מיליוני פלסטינים, ואנחנו צריכים להחליט האם אנחנו רוצים מדינה אחת לשני עמים עם רוב פלסטיני, או רוצים להיפרד מהפלסטינים. מה לעשות? אוהבים את זה, לא אוהבים את זה, לא היהודים הולכים מכאן, ולא הפלסטינים הולכים מכאן, ולכן ההחלטה של בית הדין היא צבועה, אבל אנחנו צריכים בשטח... אתה מסכים איתי, אגב, יאיה, שאם זה היה תלוי בנו, כנראה שהסכסוך הזה היה נפטר long time ago, מה שנקרא. כלומר, הגשנו הצעות לפלסטינים לאורך השנים, פעם אחר פעם, כל פעם נתקלנו בסירוב. אולי ישראל היא לא אשמה בריקוד הטנגו הזה. קודם כל לא אמרתי שישראל אשמה, אז אני אשמח שלא להכניס לי מילים לפה. אני לא חושב שישראל היא אשמה, ואני חושב שישראל הציעה הצעות נדיבות במשך השנים. נכון. אבל אני חושב שבסוף אנחנו אומרים בכל בוקר בתפילה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. ואנחנו צריכים לבקש שלום ולרדוף אותו, גם כשהוא קשה להשגה. ואני בטוח שכשישבו פה בשנות ה-60 וה-70 ואמרו, מה? יש סיכוי שנעשה שלום עם מצרים, האויבת הכי גדולה שלנו? כנראה רוב האנשים אמרו, אין שום סיכוי, ובסוף ראש ממשלה מהליכוד פינה 100% מהשטחים, ועשה שלום והציל חיים של אלפי חיילים. אז בסוף אנחנו חייבים להגיע לשלום, כי הם לא הולכים מפה ואנחנו לא הולכים מפה. נכון, אבל אולי הגענו לשם, אולי הגענו לשלום הזה כבר, אנחנו כבר נמצאים כמה שנים טובות, באיזשהו סטטוס קוו, איזושהי הבנה שיש אוכלוסייה פלסטינית שחיה בתוך אוטונומיה משלה, לא תהיה מדינה. תהיה אוטונומיה משלה, שבתוכה היא חיה, אחראית לענייני הפנים שלה, אחראית לענייני החינוך, הכלכלה שלה, כן נמצאת תחת שליטה ביטחונית של ישראל, כי אנחנו מבינים טוב מאוד שאם אנחנו לא נשלט שם ביטחונית, לא תהיה שום שליטה ביטחונית לישראל בשום מקום. וברגע שזה המצב, אני אומר בצורה ברורה ביותר, התחלנו מבית הדין בהאג, בית הדין בהאג פועל כאן כזרוע של הרשות הפלסטינית, מעבר נקרא לזה מטרור, פיזי, מטרור שעולה בחיי אדם, כן. לטרור מדיני, בצורה הכי פשוטה של זה, ואנחנו צריכים, אני אומר בצורה הכי פשוטה, אני שמח לשמוע שגם יאיה מתנגד לזה, צריכים לשים פה חזית אחידה של מדינת ישראל, כלפי העולם, כלפי חוץ, ונצל את כל הנכסים שלנו ברמה הבינלאומית, כן. כדי לעצור את זה. כן, יכול להיות גם שהשיפטינג הזה שאנחנו רואים בחברה הישראלית, שמושך הרבה יותר ימינה, הוא תולדה של חוסר האמון שלנו בפלסטינים. כלומר, אובדן התקווה הזה בשלום. אני לא חושב שהחברה הישראלית מושכת ימינה, אני חושב שמרבית הישראלים היה הרבה מאוד... תראה את המפה הפוליטית, תראה את נתוני המנדטים. היו הרבה מאוד סקרים...
בסביב הסיפוח, למשל, שרוב הישראלים מתנגדים לסיפוח יהודה ושומרון. כן, אבל תראה מה קרה למפלגת העבודה, מה קרה, כלומר, העובדות מדברות בעל עצמן. העם הולך ימינה. אז א', גם לדעתי בשלוש מערכות הבחירות האחרונות, ראש הממשלה נתניהו לא הצליח להקים ממשלת ימין, אם אני לא טועה בעובדות האלה. ואני, האמירה הזאת שהעם הולך ימינה, אני חושב שיכול להיות שבחלק מהמקומות הוא מצביע למפלגות ימין, אבל העמדות ששואלים אותו על עמדות הבסיס שלו, האם אתה בעד מדינה אחת או שתיים, האם אתה בעד חברה יותר סולידרית, האם אתה בעד כפייה דתית או דווקא יותר פלורליזם, אז דווקא מראים נתונים הרבה יותר פלורליסטיים. הישראלים בסוף רוצים ביטחון. זה הגיוני. רוצים ביטחון, והוויכוח, אני חושבת, בין השמאל לימין הוא הדרך להשיג. האם ויתורים יביאו לנו את השלום הזה, או דווקא לעמוד חזקים על המשמר, ולא למסור הכל. רק מילה אחת, לדעתי, כל מי שפינה שטחים עד היום, מקום המדינה ועד היום, היו ראשי ממשלה של הליכוד. אז אני לא חושב שהשמאל עושה יותר ויתורים, והימין עושה יותר ביטחון. יש פה ויכוח על האם צריך כאן מדינה אחת או שתי מדינות. אני חושב שבסוף, בסוף, בסוף, אם נגיע למצב שיש לנו ביטחון, זה רק אם ניפרד מהפלסטינים. כן, אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. אבל היה והנשיא השתכנע בכך, ויטיל על יאיר לפיד את הרכבת הממשלה. אנחנו נשב איתו וננהל איתו מסע ומתן קואליציוני, ונראה מה... אבל אם נתניהו... רגע, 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 מה אתה מפספס את הכותרת, יוסי? אני אצטרף להמשיך לשחק, אנחנו לא יודעים כמה מנדטים זה יקבל, כמה מנדטים זה יקבל. אני אומר, זאת אומרת, אם הנשיא יטיל על... אז אני חוזר, אם הנשיא יטיל על יאיר לפיד את מלאכת הרכבת הממשלה, אתם תשבו ותנהלו איתו מסע ומתן. אם זה יהיה המצב, אני לא אומר, אני מעריך שזה לא יהיה המצב, אבל אם זה יהיה המצב, כן, אז מצד אחד הסרטונים של תקווה חדשה אומרים שלא ישבו תחת לפיד, מצד שני, דני דיין, איש תקווה חדשה, אומר היום, אם לפיד יקבל את המנדט, נשב איתו, למסע ומתן, למה אנחנו צריכים להאמין? זה פשוט נפלא, כי מאחורי כל הסיסמאות שנזרקות לחלל האוויר בלי סוף, מגיע הרגע שאיזושהי שאלה, שעונה אדם בסופו של דבר בכנות, מתוך התרחיש שהוא רואה מול העיניים, הרי... נראה לי שגם אנשי תקווה חדשה מבינים שאין דרך לעשות פה איזשהו ג'אגלין כזה ולהצליח להרכיב ממשלה עם 12 מנדטים, כשלאיר לפיד יהיו 20 מנדטים לצורך העניין. כן. זה לא יעבוד בצורה הזאת. ונראה לי שגם כל בר דעת רואה את זה ומבין את זה. וקשה מאוד לבוא ולחזור, זה קל להפיץ סרטון בפייסבוק כשהמסרים מוכתבים מראש. אבל כשנמצאים בריאיון בלייב ונשאלת השאלה, אדם עונה תשובה כנה. יאיה באיזשהו מקום, כולם צולבים את כולם לפני הבחירות, ואז אחרי הבחירות כולם יושבים עם כולם. כן, לא הבנתי מה הדרמה ברעיון הזה, שהוא אמר איזה מילה של אמת. בסדר, אז אמר שבאחרי הבחירות, שר ולפיד ילכו ביחד, יחד אני מניח עם בנט והעבודה ואחרים, זה לא איזה סוד... כן, מגיע אבל לציבור הבוחרים שלהם לדעת איזה ממשלה הם מתכננים להקים, לא? הרי אם הם אומרים שהם לא ישבו תחת לפיד, והם המצביעים שלהם ברובה מצביעים... את יודעת כמה פעמים נתניהו וגנץ וזה שיקרו את הציבור שלהם? אז בסדר, סך הכל מה דני דיין אמר כאן, שהוא ישתף פעולה עם יאיר לפיד, יאיר לפיד הוא איש ראוי בציבוריות הישראלית, מפלגה שעומדת, כנראה לפי הסקרים יקבלו לא יודע, 700 אלף קולות או 600 אלף קולות, אני חושב שזה לגיטימי מאוד לשתף פעולה בין המפלגות האלה. זה אגב מעניין, כן, מפלגה של 700 אלף קולות, ראוי לשתף את הפעולה, מפלגה של מיליון קולות, לא, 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 זה לא ראוי לשיתוף פעולה, חס וחלילה, לא, בתקווה חדשה, לא ישבו עם הליכוד ולא ישבו עם נתניהו, למרות מיליון קולות. לדעתי אין להם בעיה עם הליכוד, יש להם בעיה עם ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. מה לעשות, שבליכוד יש פריימריז, הוא נבחר, גדעון סער הפסיד לו, והוא זה שמוביל את המפלגה הזאת. והוביל אותה להישגים האלה. ואני אומר עוד משפט אחד קטן. הפוליטיקאים שלנו כרגע עסוקים בלהגיד אם ישבו, אם היא לא ישבו. אם ישבו, אם היא לא ישבו. האמת היא שמעל כולה אני מעריך לתוך הסיפור הזה את נפתלי בנט. שוב, ואומר, חבר'ה, אני יש לי דרך. אני יש לי דרך, אני רוצה להציג את הוא מציג תוכניות לציבור הרחב. אגב, גם בצלאל סמוטריץ' מציג תוכניות לציבור הרחב ואומר, חברים, מי שייתן לי להגשים לתוכניות האלה, את זה אני אעשה. בואו נעסוק במהות, בערכים, ולא בכיסולוגיה. הוא גם ראה מה קרה לבני גנץ, שלא עמד במילה שלו, אז הוא כנראה גם לא רוצה לחזור על הטעות הזו, אבל אולי עוד שאלה אליך, יאיה, איך אתה מסביר את הקמפיין המאוד שקט של יאיר לפיד, כמעט ולא שומעים אותו? אני חושב שהם עובדים מאוד מאוד יפה בשטח, ועם מטות מאוד משמעותיים. אני הלכתי ל... סעודת פורים בשטח עם אשתי ביום שישי האחרון. כן. וראיתי באיזשהו הר קטן בעמק, מעל עמק ישראל, פעילים של יש עתיד מחלקים שם. ולמה הוא מעדיף שלא יראו אותו בתקשורת? למה הוא לא מתראיין? אני חושב שהיום התקשורת, סליחה שאני אומר את זה כאן,
מה שקורה ברשתות החברתיות, ראש הממשלה כנראה עושה את זה יותר טוב מכולם, אבל גם יאיר לפיד עושה את זה מצוין, מה שקורה ברשתות החברתיות, שם נמצא רוב הציבור הישראלי, ונראה לי שגם הוא... יכול להיות שהוא מרגיש שזה פוגע בו? אני חושב שבכוונה הוא נשאר. שפוגע בו מה, הרעיונות? כן. לא, נראה לי שאין לו בעיה עם רעיונות ליאיר לפיד, לא נראה לי שזה הסיפור, אני מניח שיש איזושהי אסטרטגיית קמפיין שהוא יצא לקראת הימים האחרונים בשביל למשוך קול. אלעד, מה רצית לומר? האמת שיאיר לפיד לדעתי מבין היטב מאוד, שאם הוא מתחזק לחשבון גדעון סער, אנשי שמאל שנמצאים אצל גדעון סער יעברו אליו, גם אנשי ימין אצל גדעון סער יעזבו אותו, ומזה הוא חושש. הוא יודע שאם זה יקרה, לנתניהו יהיה 61, הוא מעדיף להישאר 17-18 ולא להיות 24, העיקר שגדעון סער לא יתרסק. לדעתי הוא מעדיף לא להפיל מתחת לאחוז החסימה את מרץ, או את העבודה, או את כחול לבן, נראה לי זה יותר מטריד אותו מאשר גדעון סער. נראה לי שניהם ביחד. יאללה, עוברים לעניין הבא. ברק מצווה, או בתרגום חופשי נביחת מצווה, וכן, זה מה שאתם חושבים. בבגץ, זה יהודי, וגם זה יהודי, והוא, ברור, סבתא שלו הייתה רב, בטח שהוא יהודי, וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה. טוב, זה היה הכ מתבקש שיהדות התורה ייקחו את הסערה הזו של הגיור בבגץ ויהפכו אותו לסרטון בחירות. מה דעתכם על הסרטון המשעשע הזה? בושה וחרפה, למה משעשע? אם היו לוקחים מתנחלים ושמים אותם כדמות כלב ושמים עליהם תלית ואומרים הם לא יהודים, מה היית אומרת שזה סרטון משעשע? או, ועכשיו אני צריכה להגיד לך שמי שעשה את זה סרטון... סרטון בושה וחרפה. אבל לא הם, אבל לא הם עשו את זה. שלוקח מאות אלפי יהודים ברחבי העולם ובישראל, והופך אותם מכליל ומסית נגדם. טוב, אתה מרים לי להנחתה פה, כי לא הם עשו את הסרטון, זה קרה באמת, זה קרה על ידי רפורמים בארצות הברית, שהחליטו לעשות בר מצווה לכלב. כן, אין ספק שהרפורמים, מה שהם עושים ברחבי העולם, זה לוקחים כלבים ומעלים אותם לתורה. זה, את רוצה שאני אמצא פה משהו הזוי שקורה באולפן, ובגלל זה אני אעשה מזה סרטון של מפלגה בישראל, ועצוב לי מאוד שמי שהם לכאורה מייצגי היהדות בכנסת ישראל, גורמים לחילול שם שמיים, מבזים את היהדות, גורמים לישראלים להתרחק מהיהדות, וזה סרטון שהוא פשוט בושה וחרפה. אלעד? האמת היא שאני מסכים שזה סרטון בעיניי שר טעם לחלוטין. הוא לא מקרב אף אחד לשום דבר. יהדות התורה לא תרוויח מצביעים מזה, אנשים לא יגידו היהדות היא דבר טוב בגלל זה, אני פשוט לא רואה שום ערך שיוצא מסרטון כזה, וחבל לי לחלוטין שהוא יצא. אבל הדבר הזה יותר חמור, כי הרי כל זה מגיע על סערת הגיור ופסיקת בגץ מאתמול, שמאפשרת בעצם גיור רפורמי גם בישראל. וצריך לומר בצורה הברורה ביותר, מי שאשם בזה, זו יהדות התורה. מי שמנע כל אפשרות ללכת למתווה ניסים, של משה ניסים, בחוק הגיור, ולהדכן אותו, ולייצר מהלכים שיאפשרו גם גיור של הרבה מאוד ישראלים יהודים, או יהודים למחצה שהגיעו לכאן, זה הם, ולצערי הרב זה שהם אחרי זאת באים ורוכבים, מוסיפים חטא על פשע, גם מונעים את הגיור הזה, וגם עכשיו משתמשים בזה כדי, סליחה, לקשקש בכלב, אז בעיניי זה חטא על פשע. כן. הסרטון לא ראוי והמעשים לא ראויים. אגב, אמר את זה גם השופט סולברג בפסיקה שלו, ש-15 שנה נמנעה המערכת הפוליטית, נמנעה הממשלה, הכנסת, לחוקק חוקים בעניין הזה, ופשוט הביאו את זה לפתחו של בגץ, כי לא טיפלו בעניין. זה מה שקורה הרבה מאוד פעמים. אני לא חושב שיש לנו בגץ אקטיבי, אני יודע שלא תסכימו איתי, אלא פשוט הכנסת לא מסוגלת בהרבה מאוד מהפעמים לקבל החלטה, ו-15 שנה ובגץ, מקבל החלטה במקום הכנסת. בגץ לא רצה לקבל את ההחלטה הזאת במשך הרבה מאוד שנים, ופשוט הכריחו אותו לעניין הזה. ודרך אגב, אני לא חושב שמבחינת החרדים יש הבדל גדול בין אם אתה רפורמי קונסרבטיבי או מהציונות הדתית. ראינו גם מה אתמול פינדרוס אמר על הגיורים בצהל. אז אני חושב שיש כאן קו אדום שצריך למתוח וצריך להסביר שהיהדות שייכת לכולם, ומי שגר בבני ברק הוא לא יותר יהודי ממי שגר ברמת השרון או בתל אביב. כן, השאלה אם זה לא ייצר איזשהו פתח לכל מסתנן עכשיו להגיד שהוא מתגייר גיור רפורמי ולקבל אזרחות ישראלית, זה גם בעיה. הפתח הזה כבר היה, אם יכולו ללכת להתגייר גיור רפורמי בארצות הברית ולבוא לארץ. השינוי הוא רק במה שקורה בישראל. השינוי הוא בסופו של דבר, הפתח הזה כבר היה. מי שרצה לעשות את הטריקים האלה יכל לעשות אותם. אגב, אני כן חושב שבגץ לא היה צריך להתערב בסיטואציה הזאת, אבל לבוא ולומר שהוא פתח פה איזשהו פתח גדול מאוד, בעיניי זה לא נכון. העובדה אבל שבגץ מרשה עצמו כן להתערב כאן, במינימום, כש-15 שנה לא חוקקתם, סליחה, מישהו חייב לך לחוקק?
באיזה זכות? יש פה ריבון, הוא מחליט אם לחוקק או לא לחוקק. אתה לא יכול להגיד לו, אם איזשהו אקדח לרקה, אתה לא מחוקק, אני אקבע. מה זה אקדח לרקה? זה התפקיד של בג"ץ. יש אזרחים שבמשך שנים אחרי שנים אחרי שנים הם נפגעים. ונפגעים, ועותרים, ועותרים, ובג"ץ אומר להם, למרות שאתם נפגעים, אני אחכה לכנסת, ואחכה לכנסת, ואחכה לממשלה. ולא מסוגלים לקבל פה החלטות. יש פה ראש ממשלה, שהוא אותו ראש ממשלה כבר 13 שנה, והוא לא מצליח להגיד לחרדים, זה חשוב לי, אני רוצה יהדות כאן יותר פלורליסטית. אז בג"ץ קבע, וטוב מאוד שעשה כבר. התשובה היא פשוטה מאוד. יש פה אנשים שנפגעים מזה, לאנשים קשה עם זה. המקום להשפיע ולפעול הוא בכנסת. המקום שבו מקבלים את הכוח מהציבור להחליט. ולא עושים את זה, הרי בוא נאמר את זה בצורה הפשוטה ביותר, אין סיכוי שיבוא עכשיו בגץ ויגיד, חברים, אני מחכה מאז 1967 שתחילו ריבונות על יהודה ושומרון, אתם לא עושים את זה אז אני אעשה את זה, זה בחיים לא יקרה, נכון? אבל איכשהו שזה מגיע לדברים שיותר מזוהים עם השמאל הישראלי, בגץ זה כן יעשה. לכן המקום להביא את הדברים האלה הוא בכנסת ולא בבגץ. זה קשור, הסתה נגד בגץ. מי שתמך אתמול בהחלטה הזאת זה השופטים ששקד מינתה, שיום לפני זה היא אמרה כמה הם שמרנים וגיבורים, וגם הם תמכו בזה. זה לא קשור. וצריך גם לומר שבכנסת אף אחד לא רצה באמת לגעת בתפוח האדמה הלוהט הזה. רצו לגעת בזה, לא החרדים ונתניהו. שאר הכנסת רצתה להעביר את זה, אבל הממשלה בלמה את זה. ארבעה חברי כנסת רצו. אוקיי. אלעד מלכה, יאיה פינק, תודה רבה לשניכם. יאיה, תעדכן אותנו איך היו בתי הקפה שם ביוקנעם ביום ראשון. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו לרגל יום האישה שהחל ממש בשבוע הבא. יצאו ידועניות ותלמידות תיכון רוטברג בקמפיין מחאה מיוחד שמטרתו להילחם בבריונות ברשתות החברתיות ולעודד דימוי גוף ייחודי אצל נשים ונערות. מצטרפות אלינו שתיים בעניין הזה, ענאל שמואלי, בלוגרית ומנטורית זוגיות, ותמר עובד, תלמידה בבית הספר רוטנברג. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ספרו לי על הפרויקט המקסים הזה. אז בעצם הפרויקט נקרא אני בלי פילטר. זה יוזמה משותפת של שגרירות ברשת בתיכון רוטברג ושל המשרד לקידום האישה ברמת השרון. בפרויקט משתתפות מפורסמות ומצטלמות מפורסמות ביחד עם התלמידות תיכון. היוצרת של הפרויקט היא מנואל דולברג, שהיא המדריכת מוגנות בבית הספר שלנו. ובעצם המטרה של הפרויקט הוא להעלות את המודעות לסיכונים ושימוש המעוות בפילטרים ברשתות החברתיות, שבאמת מהנדסים את המוח שלנו למודל יופי שקרי, לא אמיתי, באמת לא אותנטי ובאמת בלתי אפשרי. הפילטרים באמת העלו את רף הרזון, האורח הרק, השפתיים המלאות והאהבות, ו... אבל ראיתי, אני רואה את הסרטונים מהצילומים שלכן, וכולן שם מאופרות ונראות טוב, אז מה ההבדל? לא, יש הרבה מאוד... ההבדל הוא שפילטרים זה יותר מכסה את הפנים ויותר מתקן את הדברים. כן. ענאל, ספרי לי קצת... אני חושבת, אני חושבת שיש הבדל מאוד משמעותי בין איפור טבעי, שאת לא משנה את הפנים שלך, את התווי פנים, את כל מי שאת ושמה לעצמך איזשהו מסך, כפילטר בסופו של דבר זה מסך. ואני חושבת שבמיוחד בדור של היום, שבאמת יותר ויותר אנשים מתרגלים לפילטר, וזה בעצם, אני חושבת, המכשול והדבר הכי מסוכן בדבר הזה שנקרא פילטר, כי בסופו של דבר אנחנו רגילים, מתחילים להתרגל לראות עצמנו עם פילטר, ופשוט לא אוהבים את עצמנו, לא מקבלים את עצמנו. אני חושבת שעוד יותר חשוב זה שאנחנו לא מנרמלים את החיים האמיתיים, ובעצם מתוך המקום הזה שכשאתה שם על עצמך פילטר, וראינו את זה, באמת לא עלינו עם הסיפור עם דיאנה רז שנרצחה, שבאמת אם היינו מסתכלים על הפייסבוק שלה ועל העמוד שלה, בחיים לא היינו מנחשים שבכלל כזה אסון יכול לקרות. כן. אני באמת חושבת ש... אז אני באמת רוצה לשאול אותך, ענאל, כי את בלוגרית, ואת יודעת, היום תלמידות תיכון עוקבות אחרי דוגמניות כוכבניות אינסטגרם, נטע אלחמיסטר ודומיהן, וכל מה שהן מקבלות כל יום מהאינסטגרם, זה תמונות בבגד ים, תמונות עם גוף מושלם, כמעט בלתי אפשרי, את יודעת, להשיג גוף כזה, הן רואות את זה, ומבחינתן אולי זאת השאיפה שלהם, לא? תראי,
אני חייבת להגיד לך שאת לא צריכה ללכת כל כך רחוק. גם אני עכשיו אחרי לידה, כמעט 5 חודשים אחרי לידה, ואני רואה אנשים שחוזרות על עצמם תוך שנייה, ומציגות אימהות והורות בלי בכי באמצע הלילה ובלי שקי שינה, ווואלה כן, זה יכול להכניס בקלות לדיכאון אחרי לידה, ולמצבים שהם מאוד מאוד קשים להתמודד. ואני חושבת שקודם כל, אני חושבת שהיוזמה הזו היא יוזמה מבורכת, והיא באמת, זאת המטרה בדיוק מה שאת אומרת, זאת אומרת, לעודד את המקום הזה של לא לפחד להיות בפילטר, ושההפך את הכי יפה כמו שאת, וללמוד לאהוב את עצמך כמו שאת, ולעודד. אני חושבת שמה שאת מדברת זה באמת בעיה, זאת אומרת, זה בעיה שהיא של הדור הזה, כן, אז תמר, אולי ספרי לי מה באמת עושים בעידן שבו כולם מראים כמה החיים שלהם מושלמים ברשתות החברתיות, וזה נראה, יש איזה מין אשליה כזאת שלכולם טוב וכולם יפים. מה עושים? זה באמת קשה. אני יכולה להגיד לך שכנערה זה דבר מאוד קשה לראות את הדברים האלה. ואתה צריך פשוט להתחיל להשלים עם זה, ויותר להיות עם ביטחון עצמי, גם אם זה קשה. ובאמת, הפרויקט הזה זה פרויקט מבורך, ובאמת המסר העיקרי הוא כאילו להדגיש שלכל אחת ואחד יש גוף שונה, פנים שונות, אישיות שונה, באמת. והדבר הכי חשוב זה ייחודיות שונה. וכאילו הייחודיות היא הקסם שלנו, והיא הדבר שהכי טוב בנו. ואין שום דבר פסול או לא מושלם בייחודיות הזאת. איזה תגובות באמת קיבלתם על הפרויקט? את האמת שאני שמעתי רק תגובות טובות, ואני חושבת שיש רק תגובות טובות. כי זה באמת יוזמה מבורכת, וצריך כמה שיותר להפיץ אותה, וכמה שיותר אנשים יחשפו אליה. כן, ענאל, את כבר מצליחה לצלם סטוריז בלי פילטר? האמת שתעקבי אחריי, תראי, זה האג'נדה שלי, אני לא משתמשת בכלל בפילטרים, והאמת שאני, אבל אני יודעת שאני חריגה בנוף, ואני מנרמלת, ואני רק משתפת שאתמול רבתי עם עקיבא, אז באמת שאני הכי כאילו מנרמלת את החיים, וזה ממש אג'נדה ושליחות חיים מבחינתי, אבל כן ירבו, והלוואי והיוזמה כל כך מבורכת הזאת, היא באמת תעודד נערות, ועוד ועוד אנשים פשוט יפסיקו להצטלם, בפילטר להם, כן, זה הומוריסטי, וזה חתול כזה מצחיק. כן, האמת שכל הכבוד, הלוואי וכולם יאמצו את גישת הבלי פילטר, ישר כוח על הפרויקט החשוב הזה, ענאל שמואלי, תמר עובד, תודה רבה לשתכן, תודה. ערב טוב, תודה רבה. זהו, ובלי פילטר, כאן מירושלים אנחנו עוברים הישר אליך, שמעון ריקלין.